אוקיי, אנחנו מתחילים סדרת שיעורים במגילת אסתר. זה גם כל הזמן עכשיו יהיה. הבוקר, היום בלילה יהיה ברבע לשבע, כן? רבע לשבע, מחר לפני הצהריים גם פה, כן? ב-11, מחר בלילה ב-8:30, כל יום ב-8:30, אולי ביום שלישי גם, אני לא יודע אם אני אנסה להפעול, יכול להיות גם יום שלישי, יום רביעי בקוטמר שמה, ב-9, ויום חמישי גם. וכל יום ואני רוצה לעבור על הכל, ויש הרבה מה לדבר. ואולי גם נגיע להלכות גם כן, ואולי גם לקדושת לוי, כי שבוע הבא יום שלישי אני תזכור עוד הפעם. אז אנחנו אתה צריכים... אתה לא בא בפורים עוד? כנראה שלא. אני... שהקדוש ברוך הוא יבטל לך את כל התוכניות. למה? אסור להגיד ככה, כי השני הזה שיהיה טוב, אולי זה טוב. מה? יבטל לך, הכל יעשה לך פה בארץ, מה? הכל יפתח לך פה. אני מסכים, תשמע. ש... לא, אני רוצה באמת, לא, אני באמת... איפה יצא הצמח? כן, יצא שם. הלוואי, זה אי אפשר להגיד. שבוע שעבור היה קטן. אני מסתכל על הכל, כל הזמן מסתכל. כן, גם אני. הכל תוכניות. ככה... אוקיי, אנחנו מתחילים באי בימי אחשוורוש. אם שמעתם, היה אחד כזה אחשוורוש, אתם שמעתם עליו בטח, כן, אתה... שמעת עליו. אחשוורוש בטח. אחשוורוש. באי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, אנחנו מתחילים עכשיו, באי בימי אחשוורוש. לא, בסדר. אנחנו מתחילים את הסדרת שיעורים של המגילת אסתר. כן, מה שאנחנו דיברנו? סדרת שיעורים. הרב, שהשיעור יהיה לרפואה. לרפואה. עליזה. גור בן לימור. אביבה אשת מנחם. לעילוי נשמת מלכיאל נתן בן עזרא. בן עזרא. ולרפואה של... מרדכי חכה. ולרפואה... איתיאל בן עזרא. שמעת על המקרא? כן, כן, שמישהו. טוב, לעילוי נשמת. מזל בת אליזבת. עצור. מזל בת אליזבת. לעילוי נשמת? מזל בת אליזבת. מזל בת אליזבת. יאללה, בכבוד הרב. ולרפואת גור בן לימור. אני, היה לי באמת... הייתי צריך לדבר פה בבית הכנסת בבוקר אתמול, אבל בבוקר זה אף פעם לא בטוח. כי הרב מפתיע פתאום ומגיע, אז אתה לא מדבר בבוקר פה. אז אז חשבתי, אני טוב עם עזרא וזה, ומאוד הייתי, זה... אמרתי, אני חייב להתייחס לזה. מצד שני זה שבת, שבת אסור... לא עורר... אמרתי, לא יודע מה כן צריך, מה כן לדבר, מה לא לדבר, הייתי בלחץ מזה. לא, זה לא יודע פה. בסוף הרב הגיע, הייתי. שמי זו באמת שממש צריך להתייחס לזה, עברנו פה, דבר קשה. אנחנו בקצרין, זה באמת עזרא, הוא אדם ירא שמיים, שכל ישר, לומד, וזה. זה באמת טרגדיה, השם ישמור, שצריכים לחזור בתשובה. שמיעזור, שנוכל לחזור בתשובה באהבה, ושזה יהיה הדבר האחרון, כפרת הבנות. אמן. ושלא יישמע שעוד בשבר בגבולנו. אמן. כן. בזכות מרדכי ואסתר, שיהיה רק ישועות מעכשיו. כתוב פה ככה, אנחנו צריכים לדעת, מגילת אסתר, זה לא סתם איזה ספר סיפורים. אסתר המלכה ביקשה, כתבו לי לדורות. וזה חלק מהכתובים. זאת אומרת, תנ"ך, תורה, נביאים, כתובים, זה חלק מהכתובים. זאת אומרת, גם כשלומדים את זה באמצע שנה, מקיימים מצווה. מקיימים מצוות לימוד התורה. זה הכל סודות ועניינים. אז אני דיברתי אתמול באבני איתן שם, עם קרלבך, החבר של קרלבך. אז אני ערכתי קצת בזה. אבל זה צריך לדעת שזה הכל סודות גדולות ממש. אז אנחנו ניכנס קצת בפשט, רמז, דרוש. והיא במאה אחשוורוש. הוא אחשוורוש, מי זה אחשוורוש הזה? המולך מהודו ועד כוש, 7 ו-20 ומאה מדינה. חז"ל אומרים, מה ראתה אסתר שתמלוך, לא. רבי עקיבא היה נותן שיעור, והציבור מתנמנם. ביקש לעוררן, איך אומרים? המגיד שיעור נקרא רופא מרדים. כי באמצע השיעור נרדמים.
כשאני רואה אנשים נרדמים, יש אחד לפעמים ירוחם, הוא אומר לי, זה אומר לו, סליחה שנרדמתי. אני אומר לך, שאם אף אחד לא נרדם, אני לא יודע שזה שיעור. צריך לפחות שאחד ירדם. וכמו שאני מספר תמיד, שהיה אחד שבאמצע שיעור נרדם, ומצא את עצמו למעלה, שואלים אותו, קבעת העיתים לתורה? אתם לא רואים, זה עכשיו אני באמצע שיעור. נרדם גם באמצע נהיגה, זה לא משנה. אז הציבור ביקש להתנמנם, לא, הציבור התנמנם, ביקש לעוררם, אמר למה ראתה אסתר שתמלוך על קוף חזאי מדינות, אלא תבוא בת ביתה של שרה אמנו שחיית קוף חזאי שנים ותמלוך על קוף חזאי מדינות. אני הסברתי זה כבר בעריכות, מה הקשר שכנראה יש פה קשר. לא, לא הבנתי איך קישור אתה בין 127 שנים של שרה ל-127 מדינות. מה הקשר? ככה רב עקיבא אמר להם, שאיך היא זכתה למלוך על קוף חזאי, אני אסביר את זה, אבל... אני אסביר, אבל זה מה שאמר רב עקיבא, שבזכות הקוף חזאי שנים של שרה אמנו, זכתה שרה למלוך על קוף חזאי מדינות. אז באמת להסביר את זה, כנראה שאסתר המלכה הייתה משורש שרה אמנו, ושרה אמנו בכל שנה שהיא חייתה בקדושה וטהרה, זכתה לשלוט, להכניס עוד חלק בעולם תחת הקדושה. וזה אחרי זה, זה בא לביטוי בימי אסתר המלכה שהיה תחת הקדושה. אבל למה דווקא אסתר ושרה? כי הכוונה, יש זמנים של זמן הבית והכל, שזה התגלות, והיהודים שולטים רשמי. אבל יש זמנים, איך כתוב בגמרא, איך לומדים אסתר מן התורה מנין, שנאמר, ואנוכי אסתר אסתיר. אמן מן התורה מנין, שנאמר, אמין העץ. מורדכי מן התורה מנין, שנאמר, מורדרו, ותרגום אונקלוס, מרדכיה. משה מן התורה מנין, שנאמר בשגם ובשר. שגם גימטריה משה. ככה כתוב בגמרא. והיו ימיו, ושם כתוב שגם ובשר, והיו ימיו 120 שנה, שמשה רבנו חי 120 שנה. מכאן בא מה שאנשים אומרים, תחיה 120. ואיך הוא אמר את זה אתמול, אני מכיר את הבטיחה. אחד, הוא דרש שם גם כן, שתמיד ביום הולדת מה מברכים? עד 120. עד 120. ביום ה-120 מה מברכים? מברכים יום טוב. אז אני הייתי פעם באיזשהו... זה, ואני בירכתי את עד 120, אומר, למה הרב מקלל אותנו? אנחנו רוצים חיי נצח. אז מאיפה זה בא באמת הרעיון של 120? כי בתורה כתוב, אחרי המבול, לפני המבול היו... לפני המבול היו חיים הרבה. היו מאריכים ימים יותר, היו חיים כמעט 1,000 שנה. אחרי זה השם הוריד את זה. אז כתוב שמה, מעכשיו היו ימיו 120 שנה. אז דעת בלבטים, אנשים לומדים את זה, שהכוונה שמעכשיו לא יחיו רק 120. אבל זה לא הפשט. כי למעשה גם אחרי המבול שירדו קצת, אבל זה לא היה 120. ירדו, נכון שירדו, אבל לא ירדו עד 120. וגם לפעמים רואים אנשים שעוברים את ה-120, ה-120 זה לא בדיוק, רש"י מסביר, לפעמים, סבתא שלך חיה, זה יחידי סגולה, היא חיה עד היום, סבתא שלי, סבתא שלי, עולם הבא, עקובה של משה, עולם הבא, סבתא שלי, עוד אין? כל הזמן היה, מיד שנברא העולם. אז למה... למה הם כל הזמן בגלל ילד, ידעת בו שאתה בת... למה? למה אתה מניחות 1,000 שנה? 130 יוחבת. בעולם הזה, שהעולם הזה הוא... היה להם יותר תיקונים. הוא עזור כאילו. אבי, יוצא השיניים חדשות, שיער שחור חדש. זה תיקונים שלנו? נשמות גבוהות. לא, הם תיקנו את העולם, לא רק את עצמם. איזה... נשמות גבוהות. לחיות עד 120 זה... תשמע. יכול להיות עד 1,000 שנה, הוא מדבר איתך על איזה שיחה יועדים. לא משנה. לא, אבל... רש"י מסביר, הרי למעשה זה לא משנה. למעשה, כמעט שלא רואים אחד שחי בדיוק 120. אז מה, אלא מה הכוונה, האנשים שאומרים 120 זה בא מהפסוק הזה. אבל למעשה לא זה פשט הפסוק. כי פשט הפסוק זה הכוונה, רש"י אומר, שאני אביא מבול, אם הם ימשיכו במעשה מראים, אני אביא מבול, אבל אני נותן להם ארכה, אני אחכה 120 שנה. אם לא יחזרו בתשובה, אז אני אביא מבול. זה הפשט. אבל אנשים בגלל הפסוק הזה אומרים 120. אבל למעשה שורים את הגמרא במסכת מגילה, רואים שזה לא לגמרי לא נכון, מה שאנשים אומרים. כי הגמרא אומרת, משה מן התורה מנין, בשגם ובשר, היו ימיו 120. אז כן הכוונה שיחיה 120, אבל לא הכוונה לכל אחד. הכוונה משה רבנו יחיה 120.
צריך באמת להבין, מילא אמן צריך ללמוד מן התורה, בסדר, כי זה לא כתוב בתורה, אסתר ומורדכי, אבל משה רבנו כתוב בתורה מיליון פעמים. בשמה צריך לבוא, להביא איזה רמז גימטריה, בשגם, זה גימטריה, היו עמיו 120 שנה. אבל העניין הוא של לראות שעוד הרבה לפני שנולד משה כבר מדברים על זה. זה תוכנית בבריאת העולם. וזה החשיבות. זה שכתוב אחרי זה, אתה יכול להגיד שהשם ראה במקרה שהוא הצדיק הכי גדול, אז הוא בחר בו. לא, זה תוכנית, הכל זה תוכנית. הכל זה תוכנית מלכתחילה. הסבא של רב חזקאל ברנט, הרב מנייטרה, היה אומר שהעולם מתפעל מאוד מהרמב״ם. הוא אומר, אני לא מתפעל מהרמב״ם. אם צריך רמב״ם, שולחים רמב״ם. אני מתפעל מאבי הרמב״ם. למה הוא זכה בנשמה הזאת? אז עכשיו, אז כתוב שם משה, מורדכי, מורדרו, מר דחיה. דחיה זה מלשון טהרה. למה הוא זכה לכל זה? כי הוא היה בקדושה וטהרה. היה בעניין של יוסף הצדיק, בקדושה וטהרה. ולכן כתוב, אז אנחנו, זה לא רוצה להריך בזה, עכשיו נדבר על זה אחרי זה. אסתר מן התורה מנין, אמן לומדים מאמין העץ. אמרתי את זה אתמול שם. אמן מאיפה לומדים? אמין העץ. אמין העץ אשר ציוויתיך, בעץ הדת, אמין העץ אשר ציוויתיך, לבלתי אכול ממנו, אכלת. הוא שאל שם אתמול, אתה יכול ללמוד הרבה יותר טוב. אמן, בני ישראל אכלו את אמן. כתוב ממש באותם נקודות והכל. מה, למה אתה צריך להגיד אמין העץ? אבל הרעיון הוא... מה? שאלה יפה. אבל העניין, מון זה קודש קודשים. תשים את המון הרשע במן. אז הוא קשור לעץ הדת, הוא כן קשור. אבל הוא לא קשור לזה. מה הוא קשור לעץ הדת? יש הרבה פירושים. אבל אני אמרתי ככה. הכל מתחיל בפגם של עץ הדת. שאדם שרוצה לדעת מה שלא צריך, היה פתגם שהיו אומרים, רב שחל סלם תרמה, שאדם דתי מקל באיזה משהו קטן, אז היהודי המודרני בפריז, הוא מתנצר, השם שמו. שאדם לא יחשב, אני רק איזה משהו קטן, כן, אבל אתה במשהו קטן, והשני במשהו גדול. כי כלל ישראל זה קומה שלימה. שהגדולים מקלים במשהו קטן, אז הפשוטים מקלים בהשם ישמו. זה משתדל לא לדבר לשון הרע, וזה משתדל לא לחלל שבת. וזה משתדל לא, זה משתדל, משתדל לאכול כשר. וזה משתדל לא להתחתן עם גויה. כל אחד לפי הדרגה שלו. אז שהאדם הראשון שהוא האדם הכי גבוה, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, האדם היחיד שהוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, שהוא הקל במשהו קטן, זה קטן ממש. סך הכל הוא רצה לדעת מה זה טוב, מה זה רע. מה בכלל האיסור של זה? על זה אפשר לתת הרבה שיעורים, אבל זה בכלל לא פשוט מה, מה, מה הבעיה של זה. כי לכאורה זה טוב לדעת מה טוב מה רע. אבל בכל מקרה זה הכל בהשגות של לפי הדרגה של אדם הראשון, הוא לא היה צריך לעשות את זה. אז שהוא הקל במשהו קטן, עד היום לא יצאנו מזה, ומזה יצא מן העץ אמן קליפת המלאק. התאומה הכי גדולה מאיזו עבירה קטנה שהאדם גדול עשה. כי אדם כמה שהוא יותר גדול, עבירות שלו יותר... זה יותר פוגם, כן? ליצור גדול ממנו זה עוד דבר, אבל חוץ מזה, זה הפגם שלו זה יותר גדול. רב חיים מוולוז'ין אומר, זה אומר ככה, אומר, החריב את בית המקדש, נבוכדנצר זה טכנית הוא החריב את זה, אנחנו החרבנו את זה. למה? כי אם אתה לא מצליח להחריב שמה, אז אתה לא יכול להחריב פה. אנחנו במעשינו, בבנותינו הרבים, החרבנו שמה למעלה. אז טכנית נבוכדנצר החריב את זה פה. ולמה? קפה, תה. אז למה נבוכדנצר לא יכול להחריב למעלה? נבוכדנצר, אין לו שורש למעלה. הגויים, הערבים, מחשימם, כל העבירות שלהם, הם לא יכולים להרוס למעלה, כי אין להם קשר למעלה. אנחנו, כחלק השם אמור, יעקב חבל נחלתו, אנחנו, השורש שלנו זה למעלה, אנחנו יכולים להרוס למעלה ולפגום למעלה. הם לא יכולים להרוס למעלה. ולכן, אז איך הגעתי לזה, אני כבר לא זוכר. אל דבר על אסתר. אוקיי, אז זה העניין ש... אז יש בזמן הגלות, יש דבר כזה שנותנים לנו גם בזמן הגלות, שזה עדיין לא התיקון, נותנים לנו משהו זה. וזה אסתר המלכה, זה היה בזמן הגלות. אסתר מן התורה מנעין שנאמר, ואנוכי אסתר אסתיר. כן, כי אני התחלתי עם זה שמהחטא של עץ הדעת יצא מזה המלך. אוקיי,
עכשיו, אסתר מן התורה מנין שנאמר, ואנוכי אסתר אסתיר. מה הקשר? אסתר זה הפוך, זה ישועות, וזה, זה אתה לומד מי, ואנוכי אסתר אסתיר? אבל הכוונה אפשר להסביר בשני אופנים. אופן אחד אפשר להגיד, שבאמת כתוב, ואנוכי אסתר, אני אומר את זה תמיד, בשם רבי שחיים זונפלד. רבי שחיים זונפלד הלך פעם ברחוב, כן. ומצא את ביאליק. שמעת מביאליק? ביאליק. יש אומרים שחזר בתשובה בסוף, לא יודע. אז... הוא היה תלמיד ישיבה. בטח. אז ביאליק אומר, ביאליק דיבר איתו ביידיש. שאל את רבי שחיים זונפלד, תגיד לי, אתם יודעים, השם ישמור, הוא עשה ספרי, יש לו כל מיני ספרים, שיש לו שם סיפורים יפים, סיפורי צדיקים והכל, אגדות חז"ל, אמרים שהוא עשה את זה, כי אמר, לפי שעוד מעט לא יהיה זכר מהיהדות השם ישמור. זה לא היה כזה רחוק. זה היה מצב שרובה דרובה היו עוזבים את הדת. המצב היה מאוד קשה בזמנו. דור השכלה, ופה בארץ הציונות, גם כן, כל הדברים. המצב היה, אז השם ישמור ויציל. אז הוא אמר, אני שם את זה בספרים שלי, אגדות חז"ל וכל הזה, כדי שיהיה זכר ליהדות. שיסתכלו בספרים שלו, יזכרו מהיהדות. זה המצב שהיה אז. אז הוא מצא את רבי שחיים זונפלד. רבי שחיים זונפלד נלחם על הדת כל הזמן. הוא אומר לו, רבי שחיים ביידיש, חבל על הזמן שלך. עוד מעט לא יהיה זכר מכל הדברים האלה. סתם אתה הולך ראש בקיר. זה באמת היה מצב כזה. רבי שחיים זונפלד אמר לו, תשמע, אתה למדת בחדר? כן. אתה למדת פרשת האזינו כתוב, וירא השם וינץ מגז בניו ובנותיו, ויאמר אסתיר הפני מהם, ארא מה חיתם, כי דור תפוח התימה, בנים לא אמון בם. שירת האזינו. כן. מה הפשט? אז ביאליק אמר לו, הפשט, כן, רגיל. אמר לו, ביידיש, מה הפשט, מה שם, מלמד, לימד אותו בחדר. אומר לו, בשיחה, אני אגיד לך מה הפשט. הקדוש ברוך הוא רואה את כל השם ישמור, איך המצב נראה. אומר הקדוש ברוך הוא, אסתירה פני מהם. אני לא מסתכל. לא מסתכל מה הם עושים, הילדים שלי עושים שטויות, אני לא מסתכל. למה הוא אומר? בירא השם וינץ כנס בנו, ויהיה מסתיר פני מהם. ארא מה אחריתם. אני מסתכל מה יהיה אחר כך בסוף, שיחזרו בתשובה. כי דור תפוח התימה, הדור אחר כך יתהפך. בנים לא אמון בם, הילדים לא יאמינו בבתיהם. הקדוש ברוך הוא יש לו אריכות אפיים, יש לו סבלנות. וככה הוא אמר לו על זה, כאילו אתה רואה עכשיו שכולם חוזרים בשאלה, הקדוש ברוך הוא יש לו סבלנות. יהיה דור שהכל יתהפך. באים לארץ, והיה נראה בזמנו שדווקא בארץ התקלקלו והכל, אבל בסופו של דבר, דווקא בארץ חוזרים בתשובה. אז הכל כי מציון תצא תורה, ודבר השם ירושלים. באמת היו הרבה גדולי ישראל בזמנו שלא נתנו לעלות לארץ, כי המצב לא היה טוב מבחינה רוחנית. אמרו, לא יודע מה, שואה, זה, מבחינה רוחנית בארץ לא טוב. והיו גדולי ישראל כמו הרב קוק ושאר, שהם אמרו, אנחנו לא צריכים לעשות חשבונות. זה למעשה, זה לא משנה כל אחד בזה שלו, אבל למעשה, ברוך השם, היום הכל מתהפך לטובה. אז בכל מקרה, זה הכוונה. אסתר מן התורה של נמה ואנוכי אסתר אסתיר. אסתר זה הישועה של פורים, זה אתה לומד מהפסוק של הסתרת פנים. אבל לדרכנו זה הסתרת פנים במובן החיובי. שהשם אומר, אני יש לי סבלנות, אני לא רואה את הדברים הרעים, אני יש לי סבלנות, אני יודע מה יהיה אחר כך. ולכן זה טוב מאוד, לפי רבי שמחיים זונפלד, זה טוב מאוד. אנחנו נהיה בקשר. יש לך טלפון שלי? יש לי טלפון שלך, כן. אתה מתקשר? אני מתקשר. אז אולי אין לו רק את F53, את F50 גם כן יש לך, כי עכשיו אין לי את F53. בכל מקרה... עכשיו אנחנו מדברים על מה? על המדרש הזה. המדרש הזה, שזה בא להעיר את החבר'ה. דברים על המדרש, ובאמצע המדרש הזה נרדמים. אני סתם צוחק. כתוב במדרש אסתר. במדרש אסתר כתוב, במדרש מגילת אסתר כתוב, יתיב משתה יקו ליומה, אדם יושב ומדבר ומפטפט כל היום ולא לי, הוא לא מתעייף. יתיב למיתנה, בא לשיעור ולי. ישן אדם.
אבל האמת היא שזה לא רק זה בדיוק, רק כשאדם שומע ולא מדבר, אז זה יכול להעיף אותו. כשהוא מדבר, אז הוא מדבר. אבל כשאדם שומע שיעור, אז הוא לא מדבר. עכשיו ככה, אז לפי זה, זה תירוץ שחידשתי עכשיו, זה עכשיו השם נתן לי את זה בראש. שאיך באמת לומדים אסתר המלכה כזה חיובי, מדבר כזה השם ישמור ואנוכי אסתר אסתיר, כי זה הסתרת פנים חיובי, שהשם כביכול, לא השם כביכול יש לסבלונות. וזה עניין באמת, שאני במגילת אסתר יש לי ממש תוכנית הגאולה, שאני אגיע לזה, שאני אראה את זה בפנים, אבל אני אומר את זה בתור הקדמה למגילת אסתר. במגילת אסתר רואים, כל המהלך של מגילת אסתר, זה משהו, אני הכרתי צדיק רבידה לקראו לו. הצדיק הזה רבידלה היה כל יום הפורים בוכה. שאלו אותה, למה אתה בוכה? אז נכנס אדם מרבי בשמחה. נכון, אז באמת יש כזה דבר לבכות בפורים, גם כסתם ככה לבכות משמחה, וזה עת רצון, לבקש כל הבקשות וזה. אבל הוא בכה, למה הוא בכה? אמר, למה היה צריך להיות הישועה באופן הזה? זה לא פשוט. הישועה היה באופן שאסתר המלכה, הצדקת הכי גדולה, צריכה להיכנס בחדר שינה עם הזבל הזה, חשבראש. הקדוש ברוך הוא לא יכול... אבל אנחנו לא יודעים מי זה. יש כל מיני הסברות לגבי זה. לגבי השין דלת. אז אני אסביר לך משהו. זה כתוב בחז"ל, השביע שד. יש הרבה דברים שהם לא מובנים. נכון. אתה, נכון? זה דברים לא מובנים. אני שמעתי פעם, למשל, אבל זה עוד פעם, תלוי איך מתייחסים לזה, ואיך אתה יודעים וזה, אבל לא לקלל, קודם כל מלך אסור לקלל. עכשיו גם אח שווה ראש, אח שווה ראש, כאילו, זה כאילו הדמות של החדור, לא נכנס בדמות הזאת, נכנס בו, כאילו, נכנס, הדמות של הבורא עולם ממש, להשתתף. כביכול, כביכול, כביכול. נתעברה בו, נשמע. אבל אתה התכוונת לזה, אתה התכוונת לזה שחזל אומרים שהשביע שט. שלא היא הייתה איתו בחדר, שינדלת היה, שינדלת בדמות של אסתר המלכה, כן? אתה התכוונת לזה? גם, שמעתי גם. ולמה עוד, מה עוד התכוונת? באח שבר ראש, כאילו חש בראש, אח שבר ראש. בסדר, אני עכשיו אתמקד, כי זה כבר דברים שאנחנו לא מבינים, אבל אני אתמקד יותר במה שאנחנו כן מבינים קצת, שינדלת, אנחנו יודעים מה זה שינדלת. כי זה לא נתפס, כאילו לא נתפס, מה פתאום, בסדר, איך? איך הקדוש ברוך הוא זה אחת הקושיות החזקות? הקדוש ברוך הוא לא יכול להביא גאולה באופן אחר? צריך שאסתר המלכה יהיה מפח הזבל במיטה? שם ישמעו. זה אני אומר לכם, אני הכרתי צדיק שהיה בוכה כל פורים, למה היה צריך להיות באופן כזה? אבל מה? זה הסוד. זה הסוד גם כן של מדינת ישראל. וכל מיני דברים, לא כל רבנים מסכימים לזה. אני יותר, מה שאני אומר עכשיו, זה יותר שאני התחברתי למהלך הזה, זה יותר מהלך של הרב קוק וכאלה. היו הרבה רבנים שמאמר הרבי מסאטמר שהיה קודש קודשים, מה שאני אומר עכשיו, אם היה שומע, היה נותן לי שתי סטירות וזורק אותי החוצה. אבל יש מהלך כזה של רבנים, ואני גם כן מבין את זה קצת. אני גם התחברתי לזה. שלמה ככה, באמת גדולי ישראל שאלו, הקדוש ברוך הוא רוצה להביא ישועה, זה צריך להיות דרך אנשים אנטי ושונאי דת וכופרים, ודרך כל מיני הדברים האלה. אבל מה? גם אסתר המלכה זה גם היה ככה. בית שני, שנכנסנו לבית שני, זה גם היה ככה. כי באמת אחשוורוש, אחרי כל הישועה, זה היה בסוף 70 שנה של, של, של גלות בבל, כן? אחרי זה, אז זה באמת נהיה קשר, כי אז התחילו לבנות, ואחשוורוש ביטל את זה, המן הרשע, וזה, ואז אחשוורוש עזר לבנות את הבית. זאת אומרת, באמת בית שני... לא, הוא הבן שלו. בסדר, אבל אחשוורוש ישר אז הוא התיידד והוא עזר, הוא עזר לבנות. בעצם אחשוורוש, על ידי הדבר הזה, אחשוורוש עזר למרדכי הצדיק וכולם, לעזרא הסופר, לעלות לארץ ולבנות את בית המקדש השני. אז זאת אומרת... אתה אמרת את מה שרצית להגיד, שאמרת שהוא נותן לך שתי זה? כן, על הדבר... אני לא, אני באמצע המלאך. חשוב לי להבין מה התחברת. לא, זה המלאך. אז אני אגיע לזה, אבל זה המלאך. המלאך הוא פשוט ככה. גם בית שני זה היה ככה. בית שני זה היה ככה, איך התחיל? דווקא מפח הזבל הכי גדול. וגם כן, גאולת מצרים היה ככה. גאולת מצרים היינו צריכים לרדת, הקדוש ברוך אומר, מה זה ואחרי כן יצאו בחוש גדול? בשביל כסף? אני צריך להיות 400 שנה במצרים בשביל לעשות כסף?
אז לא זה הכוונה. זה גם כן הפשט, נכון? אבל לא זה העומק של זה. העומק של רכוש גדול זה מתן תורה והכל. בשביל מתן תורה, הקדוש אומר, אתה צריך לרד לפח הזה ולמתת שרי תורה. למה? ככה. יש דברים שגם משה רבנו לא מבין. משה רבנו שואל, עוד אין הנה את דרכיך. יש, איך אמר אדמו"ר הזקן בלטניה? זה לא מובן, כאילו, תשים לב, גם רות וזה. זה הרי רבנו, אין נאמן יותר ממה. לא, אבל אתה מבין. והוא לא יודע, הרי נהנה את דרכיך. זה מה שאתה אומר, זה הנקודה. דברים לא מובנים. זה מסע תמר וכל זה. בדיוק, מסע יהודה ותמר. זה הרי הקדוש. זה כאילו... זה הרי הקדוש אומר את זה, הנקודה זה הרי הקדוש. כאילו, מאיפה הדברים הכי... זה הנקודה גילה הארי הקדוש, מה שאתה הזכרת. הארי הקדוש אומר שיש דברים שצריכים לצאת דווקא כדי, מכיוון למה? כי מכיוון, אם אנחנו ראויים, זה הכל בסדר. שהשטן אין לו מה להגיד, אנחנו ראויים בצדק, בזכות, ולא בחסד, לא צריך את הדברים האלה. אבל הרי זה ברוב המקרים לא ככה. וגם במצרים זה לא היה ככה, לא היינו ראויים. ויש בעיה עם השטן. עכשיו, הקדוש ברוך יש לו בעיה עם השטן? הקדוש ברוך לא יכול לזרוק אותה ככה, זה פולך לזה? זה בדיוק השאלה, מה הוא צריך לעבוד? הוא ברא אותו, הוא יכול לבטל אותו בשנייה. לא, אז מה? וזה ירוחם, לא יכול להבין את זה. הוא אומר לו, מה השטן? הוא יש לו שכל ישר כזה, לפעמים אני לא... הוא אומר, מה השטן? הוא בכלל לא צדק, מה יש לו בעיה שיזרוק אותו לזה? זה לא בעיה. אבל מה? מי זה השטן הזה? מה? הקדוש ברוך חייב לו מה שהוא אומר. אבל למעשה מה העניין? אנחנו אומרים את זה כל יום בתפילה, שלוש פעמים, מלך אוהב צדקה ומשפט. הקדוש ברוך הוא, עם זה שהוא חסד אין סוף, חסד ורחמים עליך עבודו, אבל יש לו גם בעיה כביכול דבר כזה שנקרא צדק. שיהיה שטן. אם השטן יש לו טענה, אני לא יכול לזרוק אותו. לא יכול לזרוק אותו, אין כזה דבר. עם זה שאני אוהב, עם זה שאני אוהב אתכם, והכל זה חסד ורחמים אין סוף, אבל אי אפשר לזרוק מי שיש לו טענה. כי יש, לצערנו, צדק. מלך אוהב. מלך אוהב צדקה ומשפט. אוהב, זה לא... אוהב. אוהב זה. לכן הוא לא יכול לזרוק אותו. ולכן, ברגע שהוא בא עם טענות, אז הקדוש ברוך הוא מה הוא עושה לפעמים? אם אין תשובות. אם אין תשובות לצערנו, אין תשובות. הקדוש ברוך הוא מנסה לקוף אותו. לקוף אותו, זה כל הרעים. יש גם הרבה, זאת אומרת, גם בתוך כל המהלך הזה של למתת שערי תומה, ולהגיע לתחתית שבתחתית, ולהגיע למצב כאילו מאפר, כמעט מאפר. זאת אומרת, זה ככה מתגבש עם. כי מה, הביא אותם מצב של מדושני ו... כן, כן, לא, אבל... להביא אותם לתחתית, שיהיה את הקשר הזה של העם. כן, אבל אתה יודע שהם ייפלו מבחינה רוחנית, זה הבעיה. אם לא היינו במצרים, היה נותן לנו את התורה, והיינו במצב רוחני בסדר. אתה זורק אותם לפח הזבל ואחרי, ככה אני רוצה, למה ככה? כי צריך לעלות ניצוצות, לפעמים שאדם צריך דווקא לרדת, זה לא יותר בשבילנו ללכת לעשות חטאים, זה הכתב האשוב. זה הכתב האשוב, נכון. אבל הקדוש ברוך הוא לפעמים מוריד מישהו לדווקא לפח הזבל, ואחרי זה חוזר בתשובה ומלא את כל הניצוצות מלמטה. זה לא יותר לחטוא. אבל לפעמים לוקחים את הבחירה מהבן אדם, והקדוש ברוך הוא מפיל את הבן אדם בניסיונות שהוא יודע שהוא לא ייפול בזה, למה? כדי שיגיע למטה ויחזור בתשובה, ילד... לא שלא ייפול, שהוא ייפול. שייפול. הוא לא יעמוד בזה. כן, והוא יודע מזה, כי כך אחרי זה הוא חוזר בתשובה, אז הוא מלא משם הכל ניצצות ונשמות הנדחות. אז זה לא יותר, אז היו רבנים, כאילו רבנים מקובלים, שעשו שטויות, אמרו, זה בשביל לעלות נשמות. אז מי שעושה זה ככה, זה נקרא הכתב החשוב, שהוא לא מתקן, הוא רק מקלקל. אבל מי שפשוט לוקחים ממנו את הבחירה, גם יהודה, שהרי הקדוש אומר, יהודה ותמר, היה צריך בשביל לעקוף את השטן, כן? בשביל שהוא לא ירגיש, שהוא לא ירגיש, כי הוא יודע שפה צריך לצאת משיח. אבל אם זה כדת משה וישראל בסדר, אבל אם זה ככה זונה ברחוב, אז פה הוא רגוע, מזה לא יצא משיח, וככה יצא משיח. זה נקרא הפוך על הפוך. אותו דבר, גם ארץ ישראל. עם כל הבלגן, כל הזה וזה, הסתרה אחת, מזה יצא גאולה. וזה אנחנו רוצים להגיע. אנחנו רוצים להגיע. אותו דבר גם דוד המלך. אנחנו רוצים להגיע. שיש תקווה גם לאלה שתקווה. זה, זהו. אז אנחנו בשלבים, זה מה שאנחנו רוצים להגיע, אבל אני עדיין לפני זה. אז גם שם, ברגע שאם יהודה,
אם יהודה היה בא כמו איזה, כביכול איזה מקובל, ואומר, אריה הקדוש מסת אמר, אני חייב לעשות, תפסו את יהודה, עושה איזה זה, אני חייב בשביל נשמת משיח, אז הוא היה שגץ ורשע, ולא היה יוצא שום משיח מזה. אבל יהודה לא היה ככה, לא אמר, אני מקובל, אני יודע, אריה הקדוש שזה חייב להיות ככה, לא, יהודה נכשל, לקחו ממנו את הבחירה, והוא ידע שהוא עושה עבירה. רק מה? חזל אומרים, לקחו ממנו את הבחירה. והוא לא הפסיק, כל ימיו חזר בתשובה, ולא הפסיק לבכות ולעשות סיגופים על זה. מבחינתו זה היה עבירה. אז חזל בספרים הקדושים מסבירים, העבירה הזאת היה צריך להיות, וזה לא היה בבחירתו. אבל אם אדם אומר, הכתב השום, אני עושה עבירה בשביל זה, אז לא, מזה, לא, לא, יצא, מזה לא יצא שום דבר. אז כך היה עם העבירות כביכול של דוד המלך, מה שהזכרת, וזה, כל העבירות זה ככה. וככה אמס... גם דוד הוא בת שבע. לא חטא, לא חטא. מדי שלא חטא, אבל זה כל הכביכול, רות המואביה, כל הדברים. סדום במורה, סדום במורה, זה גם ככה, בנות לוט, בנות לוט, גם כן, הם עשו את זה לשם שמיים. לשם שמיים. אבל מה? זה השם ישמור ויציל, אבל כי נשמת משיח היה צריך, הכל זה שיטת הפוך על הפוך. שיטת הפוך על הפוך, שהשם עושה את זה, כי הוא יודע שצריך לעשות את זה כך. יון, שמעתי משהו חמוד. בגלל ארן, אביו של לוט, בגלל שהוא הקריב את עצמו, הוא היה... שזה הוא זכה. זה, אז הוא זכה לזה. זה דרשה של אהרון לוי על זה, באחד הסמינרים. שמעת פעם? אהרון לוי הוא מרצה של ערכים. תעשה ביוטיוב, הרצאה שלו על אם דוד חטא עם בת שבע, תקשיב. אם דוד חטא, אלא הוא חוטא. אחד הדברים הכי חריפים ששמעתי. וככה זה כל, אני השתמשתי הרבה, אני משתמש בזה על המשפט נירנברג. הסרטון הזה? המשפט נירנברג, אני כבר הרבה דרשתי את זה. הנה, אני מתכוון בעזרת השם להפיץ אותו להרבה חילוניים שאני מכיר. לפני פורים אני אשלח להם. זכות גדול. מכיר את זה? אל תכנס את זה עכשיו, כי זה לא בשנייה, אבל זה חשוב. משפט נורבר? כן, כן, אל תדבר על זה. לא. ראיתי אותו בסמינר כשחזרתי בתשובה. זה דבר מאוד חזק. בשנת 99, תקשיב. עברו. רק אני לא רוצה להיכנס. לא, כי אני אגלוש ואני אשכח איפה אני עומד. אבל זה דבר שצריך לדבר על זה. זה מצווה גדולה לפרסם את זה. ואני גם כן, אני מודה לך שאתה... זה. בכל מקרה... בגדול אני אגיד לך, הוא יראה לך את הסרטון. יש פה בהמשך, יש פה בהמשך, בעשרת בני המן. ואת עשרת בני המן. איפה זה פה? מדהימים. פה כתוב, יש פה וב גדול, ויזאת וב גדול, ואחרי זה יש פה קטנים, תו, שין, זין. בעשרת בני המן, שרשום ועד ויזאת ועד ויזאת וזה. בדיוק, זה לא איזה גימטריה, משהו, בדיוק. ועוד וו גדולה. וו גדולה. אז מה זה? יש מספר גדול ומספר קטן. מספר גדול זה אלפים. אלף השישי, וו גדול זה אלף השישי, זה המספרים הגדולים, האלפים. תשין זין זה המספר קטן, זה השנים הרגילים. אז זה אלף שישי, אלף השישי, תשין זין. אז תלו עשרת בני אמן, עשרת האנשים של משפט נירנברג. זה מה שאסתר המלכה ביקשה. היו 11? כי כבר הרגו משפט צריך לתלות. כתוב במגילה, והיום המלך מבקשת לתלות אותם. עוד הפעם, דיברה על העתיד. התלו את עשרת בני המן. אז הוא שואל בסרטון, אבל הם הרגו אותם, מה היא... יש לה איזה בעיה, כאילו שהיא ותתעלל, הרגו אותם, מה היא רוצה? אמרו, לא, היא ראתה את מה שיקרה עם היטלר. גרמניה זה עמלק. אבל אז הוא מראה את המשפט, הוא מראה שהיו 11, לא 10. אחד התאבד, שנגזר עליהם מוות ותליה, ומראים לך את המשפט עצמו, מראים לך את הסרטון, את המשפט, ואת השמות שלהם. ואז מגיע גזר הדין של התליה. אחד התאבד לפני. בכלא לפני הגזר דין. זה רק היה עשר. ומראים לך שהעשרה נתלה. במדרש כתוב... מדהים. אחד הדברים המדהימים שראיתי... אני אחר תמיד אחרי הרבה... תקופות, פשוט מגלה דברים שהכל בגלל... מה זה? אתה לא יודע מה זה? שנים יש שם מגילת אסתר, וכתוב שם בעשרת בני המן וב גדול, ותו שנזיין קטן ולא ידעו מה זה. עד שפתאום מגלה מה זה. מה כתוב במדרש שהתחלת להגיד? כתוב במדרש, בכל פורים, כתוב במדרש, לוקחים את המן ועשרת בני המן ושורפים אותם בגיהנום כל שנה עוד הפעם. משאירים את הנשמות שלהם בשביל להניש אותם.
בפשטות למה שהיא רצתה שיתלו אותם למען ישמעו ויראו. זה לא בשביל להתעלל בהם, זה למען ישמעו ויראו. אבל למעשה, אז אם כן, באמת, אם היא התכוונה באמת למשפט נירנברג, אז למה היו צריכים לתלות אותם, את הסרט בני אמן? אז אני אגיד לך למה. קודם כל, יכול להיות, היא דיברה עם הקדוש ברוך. היא לא דיברה עם אחשוורוש, היא כאילו דיברה עם אחשוורוש, אבל היא התכוונה בכלל למלך, זה הקדוש ברוך. הוא אומר, כל מה שאתה רואה באיפה שרשום המלך אחשוורוש, זה המלך אחשוורוש. איפה שהמלך זה מלכו של עולם, זה גמרא אומרת. הכוונה היא לבורא עולם. זה אומרים חזר, כן. וזה, זה אומרים חזר. יחי ההבדל הגדול. הסוג שמקלים אותו, אני נוטה, אני לא... כן, אבל זה אומרים חזר, שהחשוורוש, מתי... זה חזר אומרים, זה חזר אומרים, שאיפה המלך החשוורוש, החשוורוש, איפה שזה המלך, זה מלך מלכו לכם, מלכו של עולם. אז היא מדברת בכלל, היא מדברת כאילו עם החשוורוש. למה היא צריכה לדבר כאילו עם החשוורוש? בשביל השטן, בשביל הקטע, שלא ירגישו שהיא מתפללת. זה אסתר, כל האסתר. זה הכל העניין של אסתר, זה אסתר. בשביל שלא ירגישו שהיא מתפללת, היא כאילו מדברת עם החשוורוש, והשטן לא מרגיש שהיא מתפללת עכשיו, אבל למעשה היא בכלל לא מדברת איתו, היא מדברת כאילו איתו, אבל היא מתכוונת לקדוש ברוך הוא. ועכשיו, שהיא מדברת עם הקדוש ברוך הוא, היא מדברת על משפט נירנברג. אבל אחשוורוש חשב שהיא מדברת על העשר האלה, אז הוא תלה אותם, למה לא? בכיף. מבין? זה הסברתי עכשיו את הסרטון. ועוד דבר. אנשים נהנים לשמוע את זה, כן. אבל זה הסבר שלי, כי אם כן, למה באמת היה צריך לתלות אותם? כי אחשוורוש הבין ככה, הוא חשב שמדברים איתו פה. היא לא הבינה שבכלל לא מדברים איתו בכלל. זה דבר אחד. ועוד דבר, כן היה צריך לתלות אותם. חוץ מהקטע של למען ישמעו ויראו, יש הרבה סיפורים על זה, מעשה אבות סימן לבנים. היה צריך לתלות אותם בשביל להכין את משפט נירנברג. מה זאת אומרת להכין? להכין את המשפט נירנברג שזה יהיה באלף השישי תשע"ז, היה צריך להיות מעשה. לקחו את הסרט בני אמן לתלות אותם, עם זה הכינה את הנס שיהיה עוד איזה כמה אלף שנים. עכשיו ככה. מכילה רבות 10 שניות, הוא מראה איך הבחור צורר הגדול, לא זוכר את השם שלו, איך שהעמידו אותו על החבל. אומר, אלה ללוקים. איך הוא לא, איך הוא אומר, אומר שם, כתב, לא יודע איזה כתב, באיזה רשת, כולם ציפו שלפני שהוא יוריד אותו, יצעק היטלר. אמר זה פורים... במקום זה הוא צעק פורים 1946. המזל שלו מרגיש את זה, כן. ואחד אומר אלה ללוקים. אני עולה בדרך, ב-16 מדרגות שהוא זה, הוא אומר, אני כל המחוש שזהו, אני הולך לאלוקים. ככה הוא אומר. בזה יש לי גם הסבר על זה, מה שזה, אני לא עושה את זה עכשיו. תקשיב, אני כשראיתי את זה ב-99, אני הזדעזעתי, אני אומר לך, גרם לי... זה דבר לא פשוט. אחד הדברים שזה... יהודים כבר, זה לא דבר חדש. מגילת אסתר זה לא עכשיו. נכון שזה לא דבר חדש, אבל עכשיו. יהודי, לא, לא. זה כן חדש. מגילת אסתר זה לא חדש. אנשים כבר אלפי שנים רואים פה, כתוב בב גדול, תו שינזיין קטן, ולא יודעים למה. אתם מבינים שיש בזה סודות. תו שינזיין, זה יתגלה למה. וזה היה בושן הרב הזה. זה היה בושן הרב. נכון. בושן הרב, לא פשוט. נכון. בושן הרב הזה, זה יום גדול. עכשיו ככה. עכשיו ככה, אז יש לי גם הסבר על זה. אז זה כבר 12? אני כבר צריך לשים. 12 יש פה מישהו. אז אני רק מסיים פה את ההקדמה של מגילת אסתר. אני מסיים פה חצי של הקדמה, אולי חצי. אנחנו נמשיך הרב, יש לנו עוד שבועיים לשמוע את זה. זה כל יום יש, היום גם. היום בערב גם, היום בערב ברבע לשבע, כי בגלל לא להפריע לך. סתם, אני צוחק, אני צוחק. בקיצור, אז אני גם אסביר את זה באיזשהו שלב, למה אמר אלה ללוקים. מה יש לו עם אלוקים, הזה ולזה. למה הוא באמת חשב זה, זה אני אסביר את זה בשיעור אחר. בכל מקרה, אני מסכם את זה בקיצור, ונדבר על זה עוד, שזה העניין שזה התחיל עם שרה אמנו, שרה אמנו, למה היא הייתה צריכה להיכנס עם פרו בחדר שינה? לא היה כלום, בסדר. כן, ומה שאתה הזכרת שהשביע שין דלת, אז זה לא היה אסתר, אבל קודם כל מרית עין היה. למרית עין היא הייתה איתו, כן?
אפילו נגיד שבאמת זה לא הייתה היא. וחוץ מזה, עבודת ישראל המגיד מקושניץ אומר שנכון תמיד השביע שד, ולא היא הייתה איתו, כן? אבל אומר, בלילה הזאת שנכנסה שם, שמרות חצדק אמר לה להיכנס במסירות נפש שם, זה כן היה היא, לא היה שינדלת. על זה היה ויכוח שהיא לא רצתה, היא אמרה שינדלת, ומרות חצדק אמר, לא, הלילה זה לא שינדלת. באשר עבדתי. עבדתי. מה אכפת לה שזה לא יהיה שינדלת? כי היא לא רוצה שהנס יהיה דרך שינדלת. אמנם כתוב בגמרא יבוא הנס מכל מקום, בדיעבד, לפעמים משתמשים בהם גם כן, יש דעה שמעשה שדים מותר, אבל כתחילה נס כזה חשוב של פורים, קבלת התורה מעבר, מרדכי הצדיק עדיף שהיא תעשה, שיהיה היא לבד, ושלא יבוא על ידי שינדלת. אז בכל מקרה, ככה זה היה, וככה זה התחיל, באמת זה הקשר של אסתר ושרה אימנו, שעם שרה אימנו זה התחיל, גאולת מצרים זה התחיל ככה, ואחרי זה אסתר, והכל זה יוצא ככה, אז יש דברים שאנחנו לא מבינים, מי ייתן טהור מטמא, לא אחד אומר המדרש, אני כבר מסיים שנייה, אומר המדרש, לפעמים צריך לצאת טהור דווקא לידי טמא, ועל זה הוא מביא שם כל הראיות האלה, מעשה טמא והכל, אומר מי מבין את זה, גם צדיקים לא מבינים, לא אחד, אומר רק אחד יחיד ומיוחד מבין שזה צריך להיות דווקא ככה, ובאמת גדולי ישראל נלחמו נגד דברים כאלה, כי גם הם לא הבינו את זה. אגב, אותו מקרה שהיה ליהודה, שנלקח לו מזה, נכפה עליו להיות עם תמר, גם בעניין של אסתר. אסתר ראתה את העניין, אמרה, טוב, אם זה בשביל להציל את עמי ואת מולדתי, מסירות נפש רוחני. באשר עבדתי, עבדתי. אני מוכנה להיכחד מהעולם, העיקר זה נכפת, המסירות נפש שלה זה המסירות נפש רוחני, שישי. זה המסירות נפש שלה. המסירות נפש הגשמי זה כלום בשבילה, המסירות נפש רוחני. וזה אמר אדמור הזקין בעל התניא, אתה יודע רזי עולם. אמר סודות התורה גם אני יודע, אבל רזי עולם רק אתה יודע. משה רבנו יש מחלוקת, עודייני נא את דרכיך עם השם ענה לו. זה רזי עולם, ככה זה צריך להיות וככה זה... אז הוא ענה לו. פניי לא יראו, רק הרעיה, ואמרתי בנקרא את הצור וזה ואת האחורי. אבל יש מחלוקת בחזל, עם עונה. וגמרא כתוב שכן, אבל יש מחלוקת. ואמר לו, אתה לא יכול לראות את דרכיי, את העתיד שלי, מה אני הולך לעשות. זה הראיני נא את כבודך, זה משהו אחר. עודייני נא את דרכיך יש מחלוקת. אז השם יעזור באמת שנזכה להבין שאנחנו רק לא נפריע, הגאולה מתקדמת, אנחנו רק לא נפריע, השם יעזור שנזכה לכל הישועה.